אל תדאגי, שמחי עליי, אני אדאג שישלמו לך את הכסף. טוב, בסדר, הכל טוב, כאילו, היא נתנה לי את המילה שלה, אני באמת סומכת על אנשים, כאילו, אני מעדיפה שלא, אני לא אוהבת, אבל אני לא אלחיץ עכשיו את הקלה שהיא הולכת לצילומים, אין לי מה לעשות, כאילו, פחות אוהבת את זה, אבל כאילו, אין מה לעשות, מה אני אעשה, כאילו, אוקיי. הקיצר, עובר יום, ואף אחד לא יוצר איתי קשר, ועוברים יומיים, ואף אחד לא יוצר איתי קשר, ואני כזה, טוב, בסדר, אני אנסה ככה לתפוס, מתקשרת, אף אחד לא עונה לי, ואני כבר מתחילה כזה, כאילו, בראש שלי להריץ סרטים, כאילו, וואי, בטח נעלמה לי, לא הולכת לשלם לי, גם תקשיבו, זה איפור שיער לכלה, זה חתיכת סכום, לא מדובר פה בסכום שהוא כאילו קטן, זה מדובר באלפים. טוב, אז עבר כזה כמה זמן, והחלטתי שאני שוב מתקשרת, התקשרתי אחרי הפעם השנייה בערך, היא ענתה לי, וגם כזה, אוי, אין קליטה, כזה, משהו מוזר. טוב, האמא כזה עונה לי, אני שואלת אותה איך היה, כמובן, כאילו לא ישר כזה, תביא לי את הכסף, כאילו כזה. וואי, היה מעולה, היה מדהים, היא הייתה ממש מרוצה, איזה כיף, כולם עפו על איך שהיא הייתה נראית. טוב, היא אפילו לא מזכירה כלום על זה שהיא צריכה לשלם לי כסף. טוב, כל הזמן הזה אני כאילו מנסה שכזה, זה יבוא ממנה, שהיא תגיד כזה, טוב, כמה אני צריכה לשלם לך, ובאמת אחרי כזה, שיחה ממש כאילו מוזרה כזאת של כזה,